הבאים לעולמם של גיא ועומר. ייי! 3, 2, 1, go! היום זה יום מיוחד עבורנו, כי היום, אתם רוצים להגיד למה זה יום מיוחד עבורנו? כן, כי היום נפגשים עם מיקי. מיקי, כוכבת הילדים המדהימה, מגיעה אלינו היום הביתה לפגישה אישית. מאז הקורונה בעצם לא היה הופעות ולא היו הצגות ולא היה אפשר בעצם ללכת, ואנחנו מאוד אוהבים ללכת להצגות והופעות, נכון? אבל לא היה אפשר בגלל הקורונה. אז מיקי החליטה על מיזם חדש ומהמם, שבו מי שרוכש ממנה את המוצרים שלה, הממותגים, בעצם זוכה בפגישה אישית שהיא מביאה לו את זה עד הבית. בעצם מחכים שמיקי תצלצל אלינו ותגיד לנו שהיא הגיעה. אתם רוצים שמיקי כבר תגיע? כן. אז עכשיו כל מה שנשאר לנו זה רק לחכות. אז אנחנו נחכה בסבלנות, בסדר? ילדים! אתם מתרגשים שמיקי בא? וואו, בואו נלך לחכות לה. בסדר? בואו נלך לחכות לה, היא כבר מגיעה. איזה כיף. עומר, מי מגיע? מיקי. גוגי, אתה שמח שמיקי בא? עומר, גם את שמחה? בואו נשלח לה נשיקה כאן. כן. עומר, תראי. זו מיקי. תוציא את המוצץ, עומר ריקי. היא בת 2.5. פוש, נכון, זה פוסטר לחדר שלי, לא תמצאי. עומר, תראי מה קיבלת. תחפושת של מיקי, טלטונה. יואו, איזה כיף. אני רואה, עומר, ותגעת בגן, שתהי בגן טוב, מגננת טובה. אמן. וסייעת טובה, שהלב שלהם טוב. רוח של גיבורה